חדר הלוכלום נכנס לחייה של משפחת מיצ'ינלס. יולצ'י מיצ'ינלס אוהבת לטייל ברחבי העולם. במסעותיה היא נוהגת ללקט חפצים מוזרים ובלתי שימושיים. כך התגלגל לביתם לוכד חלומות שהביאה משבט אינדיאנים בקנדה. מעולם לא הצליחו ללכוד אפילו חלום אחד. צמד דוקרני מתכת לדרבון פילים שהיו מזכרת ממסע בהודו. ושימשו לגירוד הגב הרחב של יוקלי. צנצנת יין שבתחתיתה נח סליל נחש שחי פעם בסין. אורחים בלתי רצויים נמלטו על נפשם כאשר יוקלי הציע להם בחביבות את משקה הבית. ופעם אחת קרה שיוקלי מיצ'ינלס חזר הביתה מאוחר בלילה, ובהלת מוות אחזה בו כשנתקל בשריון ברזל ריק של אביר טורקי, שהגיע עם יולצ'י מאיסטנבול באותו יום. כשיולצ'י חוזרת מטיול, תמיד מבעבעת התרגשות של הפתעה. מה תביא איתה הפעם? לפני שלושה חודשים היא חזרה מטיול באיי יוון לקרמפמפול, שבה גרים הקרמפמפולים. היא הושיבה את משפחתה סביב שולחן המטבח, ועליו היה מונח התיק שלה. הגבות האבותות שלה זרחו, ונקודות אור פיזזו בעיניה, שזה סימן שהיא מצאה משהו חדש. על קרסו הענקית של יוקלי, בעלה, התרגעה פלומת הטלטלים. בסתר ליבו הוקל לו. לא נראו חבילות משונות באזור. לפחות זה לא משהו גדול שיחייב אותו להפשיל שרוולים ולהסיע את רהיטי הבית ענה וענה, עד שהמשהו הגדול ויולשי יחושו שמצאו את המקום הנכון להשתלבותו בחייהם. סערת כף ידו של פפלה הציצה כפריסקופ זהיר, וניסתה לנחש מה הביאה עמו הפעם. שלוש שערות קצה חותמה של דונדי קיפצצו בסקרנות אולצת. שלושתם נדהמו כאשר יולצ'י שלפה מהתיק את חדר הלוכלום. היא מצאה אותו בטאוס, שנמצאת באי היווני פארוס. טאוס שוכנת על גבעה שחורצת לשון יבשה זהובה לעבר הים המקיף אותה משלושת צידיה. היא מקום קסום, שחדר לא כלום יכול לקרות בו. החדר כל כך מצא חן בעיני יולצ'י, שהכניסה אותו לתיק והביאה הביתה. היה קל מאוד לקפל אותו לתוך התיק, מפני שלא היו לו קירות, לא הייתה רצפה, אפילו דלת לא הייתה. לא כלום. יולצ'י הסבירה שבחדר הזה לא עושים כלום, ואפשר גם לומר שעושים לא כלום. פשוט יושבים בו בשקט, לא זזים. לא מנידים עפעף. אפילו אם מדקדק באף, לא מזיזים אצבע ולא מגרדים. שמים לב אך ורק לאוויר שנכנס לאף כשנושמים, ויוצא כשנושפים. זה הכל. הלא-כלום הזה בכלל לא התאים ליולצ'י, שהיא אישה פעלתנית וחובבת תחביבים מושבעת. היא מגדלת קישואים אורגניים באדנית התלויה במרפסת. מתאמנת בקראטה במועדון השכונתי, ושרה במקהלת הזייפנים של קרמפמפול. בכל אופן, היא תמיד עושה משהו. יוקלי ידע את כל זה טוב מאוד, ולכן הוא לא הבין. אז מה זה הלא-כלום הזה? בשביל מה זה טוב? שאל משועשע מההתלהבות הכתומה שלה. יולצ'י צחקה ולא הסבירה יותר. וגם זה היה משונה. כי תמיד יש לה המון מילים, והיא מסבירה הכל בקול רם וברור ובפרוטרוט מפורט, שנועד להבטיח שהשומעים יבינו בדיוק. אבל דווקא לחדר הלוכלום לא היו לה מילים. אני אהיה זן ממה, אמרה וחיוך שובב בעיניה. את תהיי מה? שאלה דונדי ושערות קצה חותמה מזדקרות בפתיעה. זן ממה, ענתה יולצ'י. טלטלי פלומת קרסו של יוקלינאו ומוטרדים. מה זה זן ממה? הוא שאל. אה, ענתה יולצ'י, זאת אמא שיודעת תמיד מה טוב לילדים שלה, יש לה המון סבלנות, והיא לא מתרגזת עליהם. ובכלל, היא אישה שלווה ורגועה מאוד. שלושתם שתקו. כל אחד שתק שתיקה אחרת. פפלה חשב שיולצ'י היא אמא מספיק טובה. והוא לא צריך זן ממה. דונדי התאכזבה. שלוש השערות השבבות שהזדקרו בקצה הפה צנחו בחוסר עניין. כל העסק הזה היה משעמם לגמרי. יוקלי היווה פניו בספקנות. הוא לא חשב שיולצ'י תוכל להיות זן ממה כזאת, כי אז היא לא תהיה יולצ'י. אבל הוא הבין שזה חשוב לה, וזה הספיק. הם הניחו את החדר המסתורי במרפסת השמש, ליד אדנית הקישואים, וחיכו לבאות. הם חשבו שחדר הלוכלום לא הוא שיגעון חולף, כמו שיגעון כליאת החלות שאחז בפעם, או קורס שרברבות לבעלי ידיים שמאליות. אף אחד משלושתם לא חשב שהחדר ישפיע על חייהם, אבל הם טעו. כולם.